דלת, קבוצה דלת די, לבקשה לחלל הכחול. הלו, שנייה, אני צריך זריז, הלו. שלום, אני מדברת עם קרמל? כן. שלום קרמל, מדברת דנה, המזכירה של השומר הצעיר. דנה? אני לא מאמין! לא, מה עשית לי? מה? באמת, דנה, מה השומר הצעיר? זה לא... כן, כן, דנה. כן, קרמל, זאת אני. אמא. קרמל, חלומות מתגשמים בשומר הצעיר. לגמרי, לגמרי, תמיד אמרתי לאמא שלי, אמא, תשלמי דמי חבר, תשלמי דמי חבר, בסוף דנה תתקשר אליי. קרמל, רציתי לבשר לך שזכית בשלוקר מקצועי. כבר עלייך, דנה, כבר עלייך, אני לא מאמין. אני לא מאמין. אני לא נושב. אני לא נושב. אני אומר לחניכים שלי עכשיו, חבר'ה, שלמות בחבר, דנה תתקשר. רוצים שגם עליכם דנה תתקשר? הרשמו עוד היום לסמינר סיירים. החניך או החניכה, הראשון או הראשונה שירשמו לסמינר, יזכו בשלוקר מקצועי. לא הצלחתם להירשם ראשונים? לא נורא, כי גם החניכה העשירית שתרשם לסמינר תזכה בשלוקר. לא הצלחתן להיות העשירית שנרשמת? לא נורא, כי גם החניך ה-30 שירשם יזכה בשלוקר. עדיין לא הצלחתם להירשם? לא נורא. תדאגו שכל הקבוצה שלכם תרשם ראשונה לסמינר, ואולי תזכו בסיר פויקים, מתנה לכן. הרשמו עוד היום לסמינר סיירים באתר התנועה, או שלחו טופס הורים חתום למספר פאקס 03-525-5667. סמינר סיירים 2016, פסח אדיר בשומר הצעיר, חזק ואמץ.